ערב טוב, עמותת ענבר שמחה לשתף פעולה עם מרכז רפואי איכילוב ולארח את פרופסור אורי אלקיים, פרופסור דפנה פארן, דוקטור טלי אביתר ודוקטור אופיר אללוף. אני רוצה לשתף אתכם על כמה פעולות שעמותת עשתה ותעשה השנה. שדרגנו את התקשורת עם החולים, אנחנו בעיצומו של שדרוג האתר, ערוץ היוטיוב שלנו מתעדכן באופן שוטף, וכל מי שפספס הרצאה או וובינר יכול תמיד לצפות בשלבים יותר מאוחרים. כיום אנחנו מריצים שתי קבוצות תמיכה המיועדים במיוחד לחולי חולות הלופוס. הקבוצות מחולקות לשתיים, קבוצה של מבוגרים וקבוצה של צעירות יותר. התגובות הן מאוד מאוד חיוביות, בעתיד כנראה נפתח עוד קבוצות תמיכה. עשינו סקר קטן בין חולי הלופוס על מנת שנוכל לעשות ולשפר את הצרכים שלכם. ייתכן שבעתיד נרחיב את הסקר ונבקש את שיתוף הפעולה שלכם. ברצוני להזכירכם שעמותת ענבר הוציאה ספר המיועד לחולי לופוס, ספר העונה לרוב שאלותכם בקבוצה. הספר ניתן חינם לכל מי שחבר בעמותת ענבר. ברצוני להודות לתמי שמרכזת את כל פעולות העמותה ולשרון רם שמרכזת פעוליות הלופוס בעמותה. זכרו, עמותת ענבר היא בשבילכם, ואנחנו קיימים רק בשבילכם. ברצוני גם להודות לחברת GSK על שיתוף פעולה ותמיכה רבת השנים, וכן לחברת אסטרזניקה. שיהיה לנו ערב מעניין ופורה, פרופסור אלקיים, בבקשה. ערב טוב. אני שמחה מאוד על ההזדמנות להעביר לכם את הוובינר בנושא של לזהבת ביום הלופוס הבינלאומי. אני רוצה להודות לעמותת ענבר על ההזדמנות שניתנה למכון הרומטולוגי באיכילוב לתת כמה הרצאות בנושא הזה. ואנחנו נתחיל היום עם הרצאה של פרופסור פארן שתיתן סקירה על מה זה לופוס וגישה טיפולית ללופוס. בהמשך דוקטור טלי אביתר תיתן סקירה על הטיפולים המקובלים בלופוס, דוקטור אללוף על הטיפולים הביולוגיים בלופוס, ואני אסיים את הוובינר עם מה ניתן לעשות כדי למנוע סיבוכים של לופוס, בעיקר עם דגש על נושא של החיסונים. אז אני מקווה שהערב הזה באמת יהיה מענה ומעניין, ותודה רבה שוב. ערב טוב. אני שמחה לדבר איתכם הערב על זאבת אדמנטית מערכתית ביום הלופוס הבינלאומי. ראשית כמה מילים היסטוריות. לופוס או זאבת תוארה לראשונה כמחלת עור במאה ה-12. והשם לופוס נובע מזה שהמחלת עור או הפריחה האדומה הזכיר למי שתיאר את זה כפריחה מופיעה אחרי נשיכת זאב, ולכן בא השם לופוס או זאב בלטינית. רק במאה ה-19 תוארה לראשונה הפריחה האדומה או פיליפ הפנים בעלת צורת הפרפר המוכרת לנו כל כך. במאה ה-20 מודגש לראשונה כי לא מדובר במחלת עור בלבד, אלא במחלה רב-מערכתית המרבת מספר מערכות ומכאן שמותיה. זאבת אדמנטית בגלל הפריחה האדומה, מערכתית בגלל שהיא מרבת מספר מערכות, או בקיצור זאבת, ובאנגלית סיסטמיק, לופוס אריתמטוזוס בגלל הגוון האדמדם, ובקיצור SLE או לופוס. הזאבת היא מחלה דלקתית, רב-מערכתית, אוטואימונית. מה זה אומר? זה אומר שיש נוגדנים עצמיים שמזהים את הגוף שלנו, את הרקמות שלנו ולא רק דברים זרים. והפגיעה והדלקת ברקמות ובגבים השונים נגרמת מהנוגדנים העצמיים הללו ששוקעים ברקמה, מושכים אליהם מטבי דלקת וגורמים לדלקת ברקמה. ניתן לראות את זה פה בצורה גרפית כאשר הריבועים הכתומים מסמלים למעשה
חלבונים של הגוף שמזוהים על ידי נוגדנים עצמיים פה בעבורות בסגול, נקשרים על החלבונים אליה ושוקעים הנוגדנים עם החלבונים בתאים ברקמות שונות, מושכים עליהם מטווחי דלקת וגורמים לדלקת ברקמה. אם הם ישקעו באור, הם יעשו דלקת באור ופריחה. אם ישקעו במפרקים, הם יעשו דלקת במפרקים וכן הלאה. מהלך המחלה מתאפיין בהתלקחויות ובהפוגות לאורך זמן. מה גורם למחלה? למעשה אנחנו לא יודעים מה גורם למחלה, ואנחנו יודעים שצריכים לחבור יחד מספר גורמים כדי שהמחלה תתפרץ. ואני אדבר על הדברים הידועים היום. אנחנו יודעים שצריך איזשהו רקע גנטי, אנחנו יודעים שלהורמוני מין אנשים יש תפקיד בהתפרצות המחלה, ואנחנו יודעים על גורמים סביבתיים שתורמים גם הם להתפרצות המחלה, אם כי אנחנו לא יודעים את כולם. מה לגבי רקע גנטי? חשוב להדגיש שלופוס היא לא מחלה תורשתית קלאסית, וצריך מספר רב של גנים כדי לקנות סיכון לחלות בלופוס. לא נדיר אבל שחולים או חולות עם לופוס שונים, האם לילדים שנהיה לופוס? אז אנחנו יודעים שבקרובי משפחה שחולים עם לופוס יש שכיחות יתר של לופוס, ושכיחות יתר גם של מחלות אוטואימוניות אחרות. מה זה שכיחות יתר? יותר מאשר באוכלוסייה. בערך 10-15% מחולי הלופוס יש ילדות ללופוס בבן משפחה. אבל כשמסתכלים על תאומים זהים שיש להם אותו מטען גנטי זהה, המתאם ביניהם מבחינת הופעת לופוס הוא רק מגיע עד 58%. זאת אומרת שלגנטיקה יש תפקיד, אבל לא התפקיד הבלעדי. מה לגבי הורמוני מין נשיים? אנחנו יודעים בעיקר מתצפיות שהמחלה שכיחה יותר בנשים בגיל הפוריות, כאשר יש רמה יותר גבוהה של הורמוני המין. אנחנו יודעים שהמחלה עלולה להתלקח בעת הריון כאשר עולים רמות ההורמונים, והיא יכולה להתלקח גם בעת נטילת גלולות למניעת הריון. יש, כפי שאמרתי, גם גורמים סביבתיים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ששמש, הקרני UV, עלולים לגרום להתפרצות לא רק של מחלת האור, אלא גם להתפרצות מחלה מערכתית. אנחנו יודעים שזיהומים שונים, בעיקר מחלות ויראליות, עלולות לגרום להתלקחות המחלה. תרופות שונות יכולות לגרום להתלקחות המחלה, ידוע במיוחד אנטיביוטיקה בשם רספרים. ואנחנו יודעים שאישון יכול לגרום להתפרצות המחלה ולמחלה קשה יותר. אבל המחלה הזאת יש פנים רבות, בגלל שהיא יכולה לערב מערכות שונות, המחלה נראית מאוד שונה מחולה אחד לאחר, ולעיתים מחכה מחלות אחרות. הנוגדנים העצמיים יכולים לפגוע בכמעט בכל איבר בגוף, ולכן הביטויים שונים בהתאם לאיבר הנגוע. המחלה רב-מערכתית ועלולה לפגוע, כפי שאמרתי, במערכת אחת או יותר, ולרוב במטופל הבודד יש תבנית שחוזרת על עצמה של מערכת אחת או שתיים, ולעולם אין מעורבות של כל המערכות בחולה הבודד. המערכות השכיחות שמעורבות הן אור עם פריחה, או מפרקים עם דלקת מפרקים, אבל כאמור יוכלת מעורבות של מערכות רבות אחרות, ואני אנסה לפרט את זה בקצרה. אבל לפני שאני אפרט את הביטויים במערכות השונות, אני רוצה לדבר על ביטויים כלליים שאפשר לראות בלופוס ובמחלות דלקתיות בכלל. הביטויים האלה כבר כאמור לא ספציפיים ללופוס, אבל הם מאוד שכיחים. עייפות מופיעה בכל מחלה דלקתית, ומדובר לא בעייפות רגילה של חסר שעות שינה, היא לא מוטבת עם יותר שעות שינה, ומי שמכיר את העייפות של המחלה מזהה את העייפות שהיא חוזרת בזמן מחלה פעילה. חום יכול ביטוי למחלה דלקתית כמובן, וגם ירידה במשקל. אז כאמור אלה ביטויים לא ספציפיים, אבל מאוד שכיחים בלופוס. ואם הולכים להסתמנויות לפי המערכות, אז מבחינת האור יוכלת פריחה חריפה אקוטית, היא פריחת הפרפר שמוחמרת אחרי חשיפה לשמש, היא מערבת על חיים ולרוב גם את גשר האף, וחשוב להגיד שהפריחה הזאת היא לא פריחה שמופיעה לשעות בודדות, אלא משכת ימים עד שהמחלה נרגעת, היא לא משאירה צלקת. פריחה שנייה אופיינית היא תת חריפה, והיא יכולה להיות בצורה דמוית פסוריאזיס או בצורה טבעתית, גם היא מופיעה בעקבות חשיפה לשמש, וגם היא בדומה לפריחת פרפר לא משאירה צלקת. הפריחה השלישית, הפריחה הכרונית או הדיסקואיד לופוס, לצערנו כן משאירה צלקת, ומאוד חשוב על כן לטפל במוקדם ולמנוע את פרצות שלה. הסתמנויות אוריות נוספות שהן שכיחות אבל לא ספציפיות ללופוס כוללות כיבים בפה שלאו דווקא כואבים, נשירת שיער שעלולה להיות כללית, לאו דווקא חמורה כמו בתמונה, אבל מה שחשוב ביותר שמופיע בזמן מחלה הפעילה וחולפת כשהמחלה ברגיעה,
אלא אם כן יש צלקת מתחת משנית לדיסקוד. וסקוליטיס או דלקת בכלי דם קטנים, שוב, לא ספציפי ללופוס, אבל יכולה להופיע בלופוס, מופיעה לנגעים אדומים, עדינים וכואבים בקריות האצבעות. אני רוצה לעבור לדלקת מפרקים. היא הסתמנות השכיחה ביותר בלופוס, אבל חשוב להגיד שהיא סך הכל הסתמנות יחסית קלה. לרוב לא קורמת ליבוטים בניגוד לדלקות מפרקים אחרות. יכולה להיות מורבות של הכליות שהיא לא נדירה בלופוס, היא מופיעה בערך ב-30-65% מחולי הלופוס, אבל לרוב היא לא ההסתמנות הראשונה. והיא מתבטא בדרך כלל בהפרשת חלבון בשתן, בערך חצי גרם חלבון ביממה. אנחנו באופן נורמלי מפרישים פחות מ-200 מיליגרם חלבון ליממה, וכאשר מפרישים יותר מזה, זה איזשהו רמז לתהליך דלקתי בכליות. אפשר לעלות על דלקת בכליות באמצעות בדיקת שתן רגילה לגמרי, מה שנקרא שתן כליד, ואפשר לראות עוד סימנים של דלקת, כדורות דם אדומות, כדורות דם לבנות, ומה שנקרא גלילים של כדורות דם. חשוב לעקוב אחרי כל מטופל ומטופלת עם לופוס עם בדיקת שתן רגילה, כי כפי שאמרתי, אפשר לאתר את זה באמצעות בדיקת שתן רגילה. בכל חולה שכבר יש מעורבות כליה בלופוס, נעשה ביופסיה של הכליה, וזה בגלל שתוצאות הביופסיה נותנות לנו מידע רב. הן עוזרות לנו לסווג את חומרת התהליך הדלקתי ולאפיין אותה בכליה, ולהגיד עד כמה יש דלקת פעילה, ועד כמה יש כבר צלקת שאין טעם לטפל בה, כי טיפול מדכא חיסון לא ישפיע על צלקת. הביופסיה תעזור לנו בקביעת מהלך המחלה, תסייע לנו בבחירת הטיפול, וגם תסייע לנבא את התגובה לטיפול. איך אנחנו מאתרים דלקת בכליות בלופוס? זה לא כואב. אי אפשר לאתר את זה בניגוד לפריחה או לכאבי המפרקים. בשלבים המוקדמים אין שום תסמינים. ולכן כל כך חשוב לעשות בדיקת שתן הכלית באופן תקופתי, לאתר את זה בשלב מוקדם. חוץ מאשר השתן הכלית, כאשר כבר יש חלבון, אנחנו נעשה בדיקה שנקראת יחס חלבון קריאטינין, בדגימת שתן בודדת, מעריכה, את כמות החלבון המפרשת בשתן, ואם יש חלבון לבדיקת שתן, נעשה יישוב שתן של 24 שעות כדי להעריך בדיוק כמה חלבון מופרש. כפי שאמרתי, יוכלת גם דלקת בקרומים, זה בדרך כלל מתבטא בכאבים בחזה בנשימה עמוקה, הכאב הוא כאב חד, ויכול לדלקת בקרום הריאה, והתבטא בצילום החזה, אז אפשר לראות נוזל בקרום הריאה, או דלקת בקרום הלב שניתן לאתר באמצעות אקו לב. גם בספירות הדם, התמונה ההמטולוגית יכולה להיות מושפעת מלופוס פעיל, יכולה להיות אנמיה, ירידה בכדורות אדומות, או כמו שאתם מכירים, ירידה בהמוגלובין. זה יכול להיות ביטוי של מחלה חריפה, עם פירוק כדורות אדומות בגלל נוגדנים כנגד הכדורית האדומה, מה שנקרא אנמיה מוליטית, אבל יש המון סיבות אחרות לאנמיה, סיבות בנייד כמו חסר ברזל, או מחלה דלקתית כרונית, או משני לתרופות שמדכאות את מח העצם, ולכן כשרואים אנמיה בלופוס, נורא חשוב לנסות ולהבין מה סיבת האנמיה. יוכל להיות ירידה בכדורות דם הלבנות כביטוי למחלה חריפה או באופן כרוני, אבל גם כאן חשוב לוודא שמדובר בירידה בכדורות לבנות משנית למחלה, ולא משנית לתרופות או למשל לזיהום ויראלי. ויכול להיות ירידה בתסיות, טרומבוציטופניה, שגם היא יכולה ביטוי למחלה חריפה, אם יש נוגדנים כנגד התסית, שמפרקים תתסית, ואז יתבטא בפריחה אדומה בדרך כלל בגפיים התחתונות, מה שנקרא פורפורה, אבל צריך לזכור שגם יכולה להיות ירידה כרונית בתסיות, שלא מסכנת לדימום כפי שיש בצורה חריפה. הסתמנות נוספת, הסתמנות הנוירולוגית או הפסיכיאטרית, שהיא קצת יותר מורכבת להסבר, והיא יכולה להיות באמת במרכיבים שונים של המערכת הנוירולוגית. היא יכולה לרב את מערכת העצבים המרכזית, זאת אומרת את המוח, או היא יכולה לרב את מערכת העצבים ההיקפית, אם למשל זרמים או נימול בידיים או ברגליים. אבל היא גם יכולה לרב את הנפש ולגרום לשינויים במצב רוח, לדיכאון, למצב רוח מרומם, לא מותאם, ויכול להיות ביטויים שקשה לאתר אותם ולקשור אותם למחלה החריפה, ולכן חשוב מאוד להיות במעקב של רומטולוג שמכיר היטב את המחלה. איזה בדיקות מעבדה אנחנו עושים, ואני אכנס לזה מאוד בקצרה, פשוט אזכיר את השמות כי אתם נתקלים בזה כשאתם מגיעים לרופא ונתבקשים לעשות בדיקות, אז הבדיקה החשובה שמעידה למעשה שמדובר במחלה אוטואימונית הוא נוגדן עצמי כנגד מרכיבים בגרעין את האנטי-נוקלר אנטיבודיז או ANA או ANA, אלא נוגדנים כנגד
חלבונים בגרעין התא. הם לא ספציפיים ללופוס, הם מופיעים גם במחלות טראומטיות אחרות, וניתן לאתר את הנוגדנים בעזרת צפיות אימונופלורסנטיות של תאים, יחד עם מדגירים תאים שיש בהם חומר של גרעין התא, יחד עם דם של חולה, ואם יש נוגדנים כנגד מרכיבים בגרעין התא, הם יקשרו לגרעין התא ויצבעו בחומר פלורסנטי שנוכל לזהות אותו. למה הבדיקה הזאת היא חשובה אם היא לא ספציפית ללופוס? כי מופיעה ב-98% מחולי הלופוס, אז הבדיקת סקירה מצוינת, אבל היא לא ספציפית. לא כל מי שיש לו ANA יש לו לופוס, אבל כל מי שיש לו לופוס יש לו ANA. נוגדנים ספציפיים אחרים שאנחנו יודעים לבדוק הם רבים, והחשובים בהם זה האנטי-DNA שמופיע רק ב-50% מהחולים, אבל יותר ספציפי ללופוס, ואנטי-סמית או אנטי-SM. אנחנו משתמשים בבדיקות הדם האלה גם לאבחון וגם למעקב. אז בדיקות לאבחון כוללים ספירת דם, אם יש ירידה בספירות הדם, תפקודי כליה, שתן הכלית, ואם יש חלבון בשתן, גם יחס חלבון קריאטינין או איסוף, ANA, אנטי-DNA, אנטי-SM, ובדיקות שנקראות משלים, C3 ו-C4 הם החלבונים שהם תורמים לתהליך הדלקתי ברקמות השונות, ויש נוגדנים נוספים, כולל האנטי-פוספוליפיד, אנטי-בודיס, או בשם, בז'רגון המקובל, אפלה, שהם נוגדנים שמגבירים את הנטייה לקרישיות יתר. לא כל הבדיקות שמשתמשים במיוחד משמשים למעקב, פחות בדיקות משתמשים למעקב, כי ה-ANA לא משתנה והרמה שלו לא רלוונטית למעקב, ואנחנו משתמשים באותם מדדים האלה כדי לקבל החלטות טיפוליות. אז איך עושים הבחנה של לופוס? אין בדיקת מעבדה אחת שמאפשרת הבחנה של לופוס, ויש לבצע בדיקות מעבדה כאשר יש חשד ללופוס, אם יש סימנים או סימפטומים מעלים חשד, ולמעשה אלה הם הסימנים או הסימפטומים שהזכרתי עד עכשיו. הבחנה של לופוס נעשית כשיש מכלול של סימנים וסימפטומים וממצאי מעבדה מהאופייניים. מתי עושים את ההבחנה? לפעמים רק אחרי חודשים, כאשר צוברים מספיק קריטריונים ומספיק תסמינים שתומכים בהבחנה, ולפעמים הטיפול נעשה על סמך הבחנת עבודה של לופוס עוד לפני שיש הבחנה חד משמעית, וזה קצת כמו פאזל, גם אם אין לנו כל חלקי הפאזל, אם אנחנו מכירים טוב את התמונה, אנחנו מזהים גם בלי כל חלקי הפאזל, ולפעמים אפשר לקבל החלטה טיפולית על סמך הבחנת עבודה בלבד. מה לגבי עקרונות הטיפול שתשמעו בהמשך? רק המטרות. טיפול במחלה הפעילה נעשה במטרה להשיג הפוגה ונהל חיים מלאים ועשירים. מטרת הטיפול למנוע נזק מהמחלה הפעילה, אבל גם למנוע נזק מהטיפולים, מהסטרואידים ומהתרופות מדכאות החיסון. הטיפול בלופוס פעיל מכוון על פי המערכת המעורבת. אנחנו משתמשים בתרופה שיש בה הכי מעט תרופות לוואי, במינון הנמוך ביותר הדרוש לשליטה במחלה, ועם הנזק המצטבר הקטן ביותר. במחלה קלה אנחנו ממליצים להימנע מסטרואידים, אילו במחלה קשה אנחנו צריכים טיפול אינטנסיבי, ולרוב גם סטרואידים שהם קצת כמו קסם, כי הם עובדים מאוד מהר, מאוד יעילים בשליטה במחלה דלקתית מאוד פעילה, ומהר מאוד אחר כך אנחנו מנסים להחליף את הסטרואידים בטיפולים שאפשר להשתמש ארוכי טווח. המחלה מתאפיינת בהתלקויות והפוגות כמי שהזכרתי, הביטויים שונים מאוד מחולה לחולה, מערכות ואיברים שונים מעורבים, תיתכן מחלה קלה מאוד עם מעורבות רק באור מפרקים, וייתכן מחלה קשה יותר כגון מעורבות של כליות, והטיפולים יעילים בהשגת הפוגה מאפשרים אורח חיים עשיר ומלא, ובלבד שנמצאים במעקב קרוב. ואני רוצה עכשיו להעביר את זכות הדיבור לדוקטור אביתר ואחר כך לדוקטור אלאלוף, שידברו בצורה מפורטת יותר על התרופות השונות העומדות לרשותנו. תודה רבה. ערב טוב, אני דוקטור טלי אביתר, רומטולוגית מבית חולים איכילוב. כפי ששמענו קודם, לופוס היא מחלה אוטואימונית שמתבטאת בצורה מגוונת. הטיפולים השונים בלופוס פועלים לחסימת המנגנונים הלא תקינים או ויסות של מערכת החיסון. היום אדבר על הטיפולים השכיחים הקיימים לטיפול במחלה, חשיבותם, יתרונותיהם וחסרונותיהם. נחיל בפקרוניל או הידרוקסיכלורוקווין. מדובר בתרופה שיצרו במקור לטיפול כנגד מלאריה, ונכנסה לשימוש בטיפול במחלות מפרקים ובלופוס בשנות ה-50 של המאה הקודמת, כשחיילים שקיבלו את התרופה דיווחו על הפחתה בכאבי המפרקים.
כל טבליה מכילה 200 מיליגרם, והטיפול ניתן במינון שמותאם למשקל החולה או החולה, 5 מיליגרם לקילו ליממה, זאת אומרת שחולה שמקבלת, ששוקלת כ-60 קילו, תקבל כ-300 מיליגרם ליממה. מה החשיבות של התרופה? מדובר בתרופה מרכזית בטיפול בלופוס. אנחנו יודעים שהיא מונעת התלקחויות של המחלה, היא משפרת את הפרוגנוזה לטווח הארוך, היא טיפול מצוין למחלה אורית, לתפרחות, לדלקות מפרקים, ועשויה לשפר גם עייפות. בנשים שנושאות נוגדן מסוג אנטירו, והיה להם עובר שסבל מלופוס של הילוד או מפגיעה בתפקוד הלב, התרופה הזאת יכולה להפחית את הסיכון בהתפתחות של אותה תופעה בהיריון נוסף. מה היתרונות של התרופה? התרופה אינה מדכאת חיסון ולא מעלה את הסיכון לזיהומים. הפרופיל הביטחותי שלה גבוה מאוד. גם היא משפרת בנוסף את הפרופיל המטבולי, את ערכי הסוכר, פרופיל השומנים, ומפחיתה את הסיכון בקרישיות יתר. זו תרופה שהיא מותרת וחשובה בהיריון ובהנקה. מה הן תרופות הלוואי? התרופות הלוואי של פלקונין הן גם יחסית נדירות, וגם ברובן תרופות לוואי קלות. יכולות להיות תפרחות, תפרחות אלרגיות, ובשימוש ארוך טווח לפעמים יש שינוי בצבע של האור. מבחינת תופעות לוואי של מערכת העיכול, אז לעתים בתחילת הטיפול יכולה להיות בחילה או מעט שלשולים, אבל בדרך כלל התופעות חולפות בהמשך הטיפול. תופעות לוואי נדירות מאוד, כוללות טמטום וירידה בשמיעה בדרך כלל בתחילת הטיפול, ותופעות יותר נדירות הן פגיעה בתפקוד השריר או בשרירה. תופעת לוואי חשובה שצריך להקשיב היא הפגיעה ברשתית העין. מדובר בתופעת לוואי שהיא נדירה ומופיעה בשיעור של כאחוז אחד אחרי 5 שנות טיפול. גורמי הסיכון לתופעה הזאת כוללים מינון גבוה מ-5 מיליגרם לקילו ליממה, ירידה בתפקוד הכלייתי, טיפול נוסף בתרופה שנקראת טמוקסיפן, שהיא תרופה שניתנת כטיפול בממירויות שד, או פגיעה קיימת ברשתית. איך אנחנו יכולים למנוע את הסיבוך הזה? אז ההמלצות של האיגוד האמריקאי הן לעשות בדיקת עיניים בתחילת הטיפול ואחרי 5 שנות טיפול. בישראל אנחנו נוקטים בגישה מחמירה ונוהגים להמליץ על בדיקת עיניים בתחילת הטיפול ואחר כך 1 לשנה. בשורה התחתונה, פלקוניל היא תרופה מרכזית בטיפול בלופוס וכל חולה או חולה אמורים לקבל אותה כל עוד אין התוויית נגד מוחלטת. נעבור לטיפול בסטרואידים. אז מה הם בעצם סטרואידים? קורטיזול הוא סטרואיד טבעי שקיים בגוף של כולנו, והוא הורמון חיוני לתפקוד הגופני. המטרה של הקורטיזול היא לתמוך במערכות הגוף השונות בתרופות של סטרס. מהו סטרס? הסטרס יכול להיות כל מחלה, מחלה זיהומית, כל טראומה לגוף כמו ניתוח או פגיעה פיזית אחרת, וגם טראומה או סטרס נפשי. באופן טבעי, רמת הקורטיזול בגוף שלנו שווה לכ-7.5 מיליגרם פרדניזון ביממה, וזה כמובן תלוי משקל. מצבים טבעיים או מלאכותיים של חסר או עודף של קורטיזול עלולים להוביל למחלות או תסמינים קשים. לדוגמה, אדיסון היא מחלת חסר של קורטיזול, שיכולה לגרום לשינויים בצבע האור, לשינויים במלאכים, לירידה בלחצי הדם, ולפעמים אפילו לשוק ומוות. מצב דומה נגרם כשאנחנו מפסיקים באופן פתאומי טיפול בסטרואידים שניתן לזמן ממושך. מהצד השני, קושינג היא מחלה שנגרמת מעודף של קורטיזול, והתופעות שלה הן תופעות שדומות מאוד לתופעות הלוואי של טיפול בסטרואידים. אז הסטרואידים נכנסו לשימוש גם בשנות ה-50 של המאה הקודמת, והם שימושים למגוון רחב מאוד של מחלות אוטואימוניות ודלקתיות. קיימים סוגים שונים של סטרואידים שהשימושי ביותר הוא הפרדניזון, ובוודאי רבים מכם יודעים שיש תבליות במינונים שונים. אז הטיפול בסטרואידים בלופוס הוא טיפול שיעיל לכל הביטויים הקליניים של המחלה. אבל המינון הוא מותאם לחומרת הביטוי, ובמחלות קלות אנחנו נוטים להימנע מהשימוש בסטרואידים ולהתרכז בתרופות אחרות. במחלה קשה אנחנו בדרך כלל משתמשים בסטרואידים, ובמחלה קשה מאוד, לדוגמה כזאת שמערבת את הכליות לדוגמה, אנחנו נוהגים לתת טיפול תוך ורידי במינון גבוה ב3 ימים הראשונים לטיפול, מה שמאפשר לנו בהמשך לצמצם ולהפחית את המינון של הטיפול שניתן דרך הפה. אז מה חשיבות התרופה סטרואיד? הטיפול הזה הוא טיפול שכמו שאמרתי שימושי לכל ביטויי המחלה. היתרון הגדול של התרופה היא התגובה המהירה מאוד לטיפול, שעוזרת במניעת נזק לאיברים שעלול להיגרם ממחלה פעילה. זה טיפול היחיד למעשה שגורם לתגובה כל כך מהירה. הסטרואידים פועלים על מרכיבים רבים במערכת החיסון, מה שכמובן מאוד יעיל בלופוס. במקרים רבים מטופל בטיפול מציל חיים. הסטרואידים הם נחשבים בטוחים בהיריון והנקה.
תופעות הלוואי של הטיפול בסטרואידים תלויות במינון ובמשך הטיפול, וככל שהמינון גבוה יותר ומשך הטיפול ארוך יותר, ככה תופעות משמעותיות יותר ומרובות יותר. אז בטווח הקצר, המטופל או מטופלת יסבלו מהפרעה מסוימת לשינה ושינויים במצב הרוח, כשלעיתים יש גם עלייה בערכי הסוכר בדם ובלחצי הדם. תופעות הלוואי בשימוש ארוך הטווח הן תופעות לוואי שיכולות להשפיע הן מבחינה תפקודית והן מבחינה קלינית ומבחינה אסתטית. התופעות בחלקן הן הפיכות בהפסקת הטיפול ובחלקן אינן הפיכות. התופעות המשמעותיות כוללות ירידה בצפיפות העצם ושברים שלפעמים אינם הפיכים בהפסקת הטיפול, חשיפה לזיומים בגלל הדיכוי החיסוני, השפעה המטבולית כוללת השמנת יתר, סוכרת, יתר לחץ דם, דיכוי של פעילות האדרנל הוא הסיבה שבגינה אסור להפסיק טיפול בסטרואידים כשניתן לזמן ממושך באופן פתאומי. יכולה להיות השפעה על המראה, כולל פני הריח, סיור יתר, אקנה, סימני מתיחה, ותופעות לוואי נוספות כוללות גלאוקומה, קטרקט, בצקות, חולשת שרירים ולעיתים נדירות, פגיעה באספקת הדם לעצמות. הטיפול בסטרואידים צריך להינתן במינון הנמוך ביותר ולמשך הזמן הקצר ביותר האפשרי. כשמינונים שמתחת ל-5 מיליגרם ליממה, למעשה מתחת למינון הפיזיולוגי, נחשבים בטוחים יחסית לשימוש ארוך טווח. אז על מנת להימנע משימוש ממושך במינונים גבוהים של סטרואידים ולעזור לנו להילחם במחלה, אנחנו משתמשים בתרופות נוספות שעובדות במנגנונים שונים לויסות או לדיכוי של מערכת החיסון. הטיפולים האלו דרושים מכיוון שהלופוס היא מחלה שנובעת משיבושים ברמות שונות ובאתרים שונים במערכת החיסון. המטרה העיקרית של הטיפולים הללו היא הפסקה של פעילות המחלה וצמצום של הטיפול בסטרואידים, מה שאנחנו קוראים בשפה הרפואית steroid sparing. היתרונות הכלליים של התרופות הם מניעת נזק ארוך טווח לאיברים ורעילות שהיא נמוכה וצפויה, ואנחנו יודעים להתמודד איתה בצורה טובה. החיסרון העיקרי הוא כמובן דיכוי מסוים של מערכת החיסון, מה שמוביל להגברת הסיכון לזיהומים, והעובדה שהתרופות פועלות יחסית לאט. נעבור לדון בכמה מהטיפולים השכיחים יותר בטיפול במחלה. אז הטיפול הראשון, מיקרופנולט. מיקרופנולט היא תרופה פועלת בעיקר לימפוציטים מסוג T. הטבליה הרגילה מכילה 500 מיליגרם, וישנה גם טבליה מצופה במינון מקביל של 360 מיליגרם. המינונים המקובלים הם כבין 1,000 ל-1,500 מיליגרם פעמיים ביממה, זאת אומרת בין 4 ל-6 טבליות ליממה. הטיפול הזה שימושי לביטויים משמעותיים, כולל מעורבות כלייתית וגם מעורבות של איברים חיוניים אחרים לפעמים, וגם ביטויים קלים שלא הגיבו לטיפול בתרופות אחרות. אז מה החשיבות של התרופה? קודם כל מדובר בקו ראשון לטיפול בלופוס נפריטיס שהיא דלקת כליות. התרופה הזאת יכולה להיות יעילה גם במעורבות משמעותית באיברים חיוניים אחרים, והחליפה במידה רבה את הטיפול בציקלופוספמין שנחשבת תרופה רעילה יותר. מרבית המטופלים מגיבים היטב לתרופה, והיא נחשבת יעילה כמו ציקלופוספמין ויותר מהזתיופרין במעורבות כלייתית. התרופה לא משפיעה על כושר הפריון העתידי, והיא ניתנת דרך הפה. הרוב הגדול של המטופלים בסופו של דבר לא סובל מתופעות לוואי משמעותיות. ובכל זאת, מהן תופעות הלוואי? אז תופעות הלוואי העיקרית כוללת שלשולים, והתופעה הזאת משתפרת עם הזמן, ויכולה להשתפר גם אם מחלקים את התרופה לפעמיים או שלוש ביממה. יכולה להיות השפעה או ירידה של ספירות הדם, והפרעה בתפקודי כבד, אלו תופעות לוואי שלא ניתן להרגיש, ולכן אנחנו ממליצים לקחת בדיקות דם בתחילת הטיפול, ואחר כך אחת לשלושה חודשים. התרופה אסורה לשימוש בזמן ההריון, כי היא עלולה להגביר את הסיכון למומים מולדים. ציקלופוספמין או ציטוקסן. אז ציקלופוספמין היא תרופה מדקת חיסון שהושאלה מתחום האונקולוגיה לטיפול בביטויים קשים ביותר ומסכני חיים. זו תרופה שניתנת ברוב הגדול של המקרים בעירוי תוך ורידי, למרות שבעבר ניתנה גם בטיפול פומי, דרך הפה. התרופה ניתנה בעבר במינונים גדולים מאוד שהובילו לריבוי תופעות לוואי והשפעות ארוכות טווח, אבל היום אנחנו נוהגים לתת את התרופה בפרוטוקול מינון מופחת שנקרא יורולופוס. התרופה הזאת שמועה למצבים מסכני חיים ולמטופלים שלא הגיבו או לא מסוגלים לקחת טיפולים אחרים. מה חשיבות התרופה? אז ציטוקסן היא תרופה חזקה, שאנחנו יודעים שיעילה בביטויים מסכני חיים או איבר, והיא שימושית גם במגוון הבחנות ראומטולוגיות אחרות לטיפול בכליות, לטיפול בכלי הדם או בריאות. התרופה ניתנת במתן תוך ורידי, מה שמאפשר לנו לוודא כי המטופל שזקוק לתרופה ומקבל אותה בוודאות. התרופה פועלת יחסית מהר לעומת טיפולים מדכאי חיסון אחרים, היא יכולה להיות תגובה תוך כשבועיים או שלושה.
בסופו של דבר, למרות שזו תרופה חזקה, מרבית המטופלים לא סובלים מתופעות לוואי קשות, ואת חלק מתופעות הלוואי אנחנו יודעים כיצד למנוע. אז מה הן תופעות הלוואי? בחילות הן תופעת לוואי ידועה, שאנחנו מונעים על ידי מתן של תרופה נגד בחילות לפני קבלת הציטוקסן. דלקת בשלפוחית השתן ניתן למנוע על ידי מתן כמות גדולה של נוזלים תוך ורידיים ודרך הפה, ומתן תרופה שנקראת מסנה. ההשפעה לרעה על יכולת הפריון ניתנת למניעה או צמצום, וכל מטופל בגיל הפריון צריך לקבל טיפול כזה. הטיפול כמובן אסור בהיריון. מטופלים בגיל הפריון חשוב לוודא כי מוצא להם טיפול משמר פריון לפני ובמהלך הטיפול. גברים עוברים שימור זרע ונשים מקבלות טיפול בזריקה שנקראת דקפפטיל אחת לחודש במהלך כל חודשי הטיפול בציקלופוספמין. אז הטיפרין או אימורן, זו תרופה ותיקה טובה שפועלת דרך השפעתה על לימפוציטים והיא שימושית מאוד בעיקר לטיפול בדלקות המפרקים והגידים, לדלקות בקרומים, לירידה בספירות הדם ולפעמים גם לדלקת בכליות. המינון שוב מותאם למשקל כ-2 מיליגרם לקילו ליממה, וזאת אומרת שאישה ששוקלת 60 קילו תקבל מינון של בין 100 ל-125 מיליגרם ליממה. מה החשיבות של התרופה? קודם כל מדובר בתרופה יעילה, זו תרופה שאפשר לקחת ומותר לקחת בהיריון ובהנקה, והיא ניטלת דרך הפה. מהן תופעות הלוואי? אז תופעות הלוואי שכיחות כוללות בעיקר בחילות, ולפעמים ירידה בספירות הדם והפרעה בתפקודי כבד, ולכן זו הסיבה שאנחנו שוב מבקשים מהמטופלים והמטופלות לערוך בדיקות דם אחת לכ-3 חודשים. תופעות לוואי אחרות הן נדירות ביותר. מדווחת עלייה מסוימת בסיכון ללימפומה, אבל זו מדווחת בעיקר במטופלים שהם מושתלי איברים, בשילוב עם תרופות מדכאות חיסון אחרות, וגם ככה ידוע כי הסיכון ללימפומה באוכלוסייה כללית הוא נמוך מאוד, כך שגם בטיפול באימורן הסיכון הזה נותר נמוך מאוד. אז לסיכום, התרופות לטיפול בלופוס פועלות לביסות ותיקון של השיבושים במערכת החיסון שגורמים למחלה. כל המטופל המטופלת צריכים לקחת טיפול בפלקרוניל, מדובר בתרופה טובה שאינה מדכאת חיסון, בטוחה בהיריון ומונעת התלקויות של המחלה. הטיפול בסטרואידים מוביל לתגובה מהירה ויעיל בכל ביטויי המחלה, אבל יש לשאוף לצמצום משך ומינון הטיפול. הטיפולים במערכת החיסון ניתנים בהתאם לחומרת המחלה ופרופיל הבטיחות, ומטרתם להוביל להפוגה בפעילות המחלה ולצמצם את הטיפול בסטרואידים. מטרת המעקב הרפואי בנטיית התרופות הוא השריית הפוגה, מניעה והקטנת הסיכון בתופעות לוואי. בסופו של דבר, מרבית החולים יזכו להגיע להפוגה תחת הטיפולים שיקבלו, וכך ימנעו נזק עתידי למערכות הגוף השונות. תודה רבה. שלום, אני אופיר אלאלוף, רומטולוג מהמכון הרומטולוגי באיכילוב, ואת הכמה דקות הקרובות אנחנו נעביר בשיחה על טיפולים ביולוגיים בלופוס. הבהרה, מטעמים אתיים אני לא יכול להזכיר את השמות של התרופות, אז אנחנו נדבר על המנגנונים, ואני מקווה שזה יהיה מספיק מובן. אז קצת הקדמה, איך בעצם עובדת תרופה? אז כשאנחנו לדוגמה בולעים פור או מקבלים זריקה, התרופה נספגת בגוף שלנו. איך היא יודעת בעצם איך להגיע למקום הנכון? זה עובד בעצם כמו במנגנון של מפתח ומנעול. התרופה מגיעה לאיזשהו אתר, אם היא מתחברת אליו, נוצר חיבור ואז נוצרת תגובה. אם אנחנו מדברים על זה בצורה קצת יותר ממוקדת, אז אנחנו רואים פה בעצם את המנעול שלנו, שזה הרצפטור, הקולטן, שהוא נמצא בעצם על דופן התא. אם מגיע איזשהו חומר מסוים, אם זה חומר פנימי או תרופה, ונקשרת לרצפטור בצורה טובה, מתרחשת איזושהי תגובה תוך תאית, וכתוצאה מזה יכולה להיווצר דלקת, יכולה לחסם דלקת, או כל מיני תגובות אחרות. אז איך בעצם התרופות עובדות? אני יכול בעצם ליצור איזשהו משהו, כמו שאנחנו רואים פה, שרשום עליו אגוניסט, שהוא בעצם מדמה את החומר הטבעי. ואני בעצם יוצר הרבה מפתחות כאלה שמגיעים למנעול, וגורמים בעצם לעידוד התהליך. אני יכול בעצם גם ליצור איזשהו משהו שהוא חוסם את המנעול, ובצורה כזאת למנוע מהתהליך, או בעצם לעכב את התהליך. אז קצת על טיפולים ביולוגיים, קצת היסטוריה, אז בעצם התרופה הביולוגית הראשונה שקיימת, זה בעצם אינסולין.
היא יצאה ב-1982, אבל האינסולין זה תרופה שיחסית קטנה, מבנה של הקטן, והדרך שייצרו לא הספיקה ליצור דברים יותר מורכבים. איך זה התאפשר? זה התאפשר בעצם בזכות שתי התקדמויות משמעותיות. אחת ב-1984, על ידי מילסטן וקולר, שהם זכו בעצם בפרס נובל על גילוי העיקרון לייצור נוגדנים. חוקר יפני בשם טונגאווה, הוסיף עוד מידע חשוב לייצור הנוגדנים בצורה יותר מסחרית, בצורה מוגברת. שני הגילויים האלה ועוד כמה גילויים משמעותיים בדרך, הביאו בעצם לייצור התרופה הראשונה ב-1999, תרופה בשם אינפליקסימאב שיוצרה לדלקת מפרקים שגרונית, לרומטויד ארתרייטיס. משם זה התפתח בצורה מאוד מהירה, ב-2015 כבר מדובר על שוק של 10 מיליארד דולר, ב-2021 רק על רומטויד ארתרייטיס כבר שוק של 27 מיליון דולר, וזה עדיין במגמת עלייה. אז מה זה בעצם טיפול ביולוגי? אנחנו מדברים על נוגדן, קולטן או כל מולקולה אחרת, מה שהופך אותה בעצם לביולוגי זה שיטת הייצור. היא מיוצרת בעצם לא בצורה כימית, לא במעבדה, אלא על ידי אורגניזם, על ידי חיידק, על ידי שמרים, אפילו על ידי תאים אנושיים שמגדלים אותם בצורות מיוחדות. זה מולקולה מורכבת מאוד, גדולה מאוד, כמו שאתם רואים פה, תרופה בשם ליפיטור, הגודל שלה זה 559 דלטון, תרופה ביולוגית, הגודל שלה זה 185,000, תרופות שהמבנה שלהם הרבה יותר גדול ומורכב. איך אנחנו בעצם יוצרים תרופה ביולוגית? מה ההיגיון מאחורי זה? מנסים למצוא איזשהו מתווך דלקתי, שנקרא גם ציטוקין, שגורם בעצם לדלקת במחלה מסוימת. לדוגמה, הציטוקין הכי אולי הכי מוכר והראשון שפותחה תרופה נגדו זה TNF, Tumor Necrosis Factor, ראו שהוא מוגבר בהרבה מחלות דלקתיות, כמו רומטויד ארתרייטיס, דלקת מפרקים שגרונית ומחלות אחרות, ייצרו נגדו נוגדן, כמו שאנחנו רואים פה, הנוגדן בעצם נקשר לציטוקין, מנטרל אותו, ואז הרמה שלו כביכול, הרמה הפעילה שלו יורדת בגוף. ככה אנחנו מפחיתים את התגובה הדלקתית. מה הצד השני של זה? הצד השני של המטבע, זה בעצם אנחנו קצת פוגעים בתגובה החיסונית, כי סך הכל ה-TNF הזה הוא חלק ממנגנון החיסון, ואנחנו קצת מורידים אותו, והצד השני יכול להיות ירידה בתגובה, וכתוצאה מזה, לדוגמה, עלייה בזיהומים. קצת לסבר את העין, אנחנו רואים פה את התרופות שפותחו לרומטויד ארתרייטיס, מחלה אחרת, מ-1930 עד עכשיו. אתם רואים שהציר מלא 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 בהמון תרופות ביולוגיות ואחרות. בלופוס לעומת זאת היה הרבה פחות התקדמות, ומשנות ה-60, שנת 65, שאז נכנסו בעצם התרופות האחרונות, יש עוד כמה תרופות שנכנסו אבל לא בצורה רשמית בתקופה הזו, התרופה הראשונה שאושרה כמעט אחרי 60 שנה, תרופה הביולוגית הראשונה, שתכף אנחנו נדבר עליה, ולשמחתנו אושרה עוד תרופה ב-2021, שזו התרופה השנייה שנדבר עליה. אז בשביל להבין איך התרופות האלה עובדות, כמה מילים על מערכת החיסון. אנחנו יודעים שהתאים הלבנים, הלויקוציטים, איך הם אחראים על מערכת החיסון. תא ה-B שאנחנו רואים פה, הוא תא מאוד משמעותי, מאוד חשוב, כי הוא בעצם מייצר את הנוגדנים של הגוף. אנחנו יודעים שהנוגדנים הם חשובים, גם להילחם בכל מיני פולשים זרים, חיידקים, וירוסים וכו', אבל לצערנו לפעמים הנוגדנים האלה יכולים גם לפגוע בדברים שמצניעים, באיברים מצניעים. פה אנחנו רואים את זה בצורה קצת יותר גרפית, פה אנחנו רואים כביכול את התאי B התקינים שמייצרים נוגדנים שנלחמים בכל מיני חיידקים, וירוסים וכו'. פה אנחנו רואים את התאי B האוטו-ריאקטיביים, האוטו-אימונים שיוצרים נוגדנים, שמתחברים לדברים עצמיים, וגורמים לתגובה דלקתית בעצם לא נכונה. מה התרופה הביולוגית בעצם הראשונה שפותחה ללופוס? זה תרופה שנלחמת בתאי ה-B. אז מה תאי ה-B עושים? אם הם לא מקבלים איזשהו סיגנל מסוים, מה שקורה להם, הם בעצם הולכים במסלול הזה, והם מתפרקים ומתים. כדי להישאר בחיים, להתמיין לתאים שמייצרים נוגדנים, יש חומרים שעוזרים להם בזה. אחד מהם זה הבליס, B-Lymphocyte Stimulator Protein. אוקיי? הבליס מתחבר לתאי ה-B, ככה הם מתמיינים לתאי B פעילים, ואז מפרישים הרבה נוגדנים. המחשבה מאחורי התרופה הביולוגית הייתה לייצר נוגדנים נגד הבליס, כמו שאנחנו רואים פה,
הם נקשרים אליו, תאי בי לא רואים את הבליס, וכתוצאה מזה הולכים במסלול הזה, מתפרקים ומתים. איך התרופה הזו בעצם הוכחה? אז עשו בעצם כמה ניסויים קליניים, מעל 1,600 מטופלות, שחצי מהן קיבלו טיפול סטנדרטי, וחצי מהן קיבלו טיפול סטנדרטי ותרופה ביולוגית. ראו שהקבוצה שקיבלה גם את התרופה הביולוגית, הראו שיפור במדדי הפעילות של לופוס, הם הפחיתו סטרואידים בצורה יותר מהירה, וגם הורידו את הסיכון להתלקחות בעתיד. ב-2020 התפרסם עוד מחקר על אותה תרופה, שהראה גם שיפור בדלקת הכליות בלופוס, שזה גם משמח מאוד. יתרונות וחסרונות, אז אנחנו יודעים שהתרופה הזאת ניתנת במתן תוך ורידי, או בזריקת התורית, אפשר גם לעשות אותה היום בבית, לא חייב להגיע לאשפוז יום, אין מתן דרך הפה בכדורים. אנחנו יודעים שהיא משפרת את המפרקים, את האור, גם את הכליות, אפשר להפחית סטרואידים, היא מאוד בטוחה לשימוש, אחרי 10 שנים של ניסיון, אנחנו רואים שכמעט ואין נטייה מוגברת לזיהומים, אין תופעות לוואי דרמטיות משמעותיות אחרות, והיא גם טובה לילדים. היא פחות טובה לחולים ממוצא אפריקאי, באופן נדיר היא יכולה קצת לגרום לנטייה, לדיכאון ושינוי מצב רוח, זה מאוד נדיר, אבל כדאי להיות מודע לזה ולנסות לנטר את זה בתחילת הטיפול ובמהלכו. היא יחסית איטית, היא לא מהתרופות שמתחילות לעבוד מאוד מהר, היא יקרה, אבל לשמחתנו היא בסל הבריאות, והיא אסרוע בהיריון כי היא לא נבדקה. אז למי התרופה הזאת טובה? לחולות עם דלקת מפרקים, דלקת אורית, דלקת כליות, עם חוסר תגובה בעצם לטיפול מקובל, וחוסר יכולת להפחית סטרואידים. התרופה הביולוגית השנייה עובדת במנגנון אחר, היא נוגדן לאינטרפרון מסוג אחד. גם זיהו בחולות לופוס שיש רמות אינטרפרון מסוג אחד גבוהות יותר. ראו את זה גם באוכלוסייה הכללית, וגם ראו באותם חולות ספציפיות, כאשר הן מתלקחות, הרמה של האינטרפרון עולה. ולכן הרציונל היה לפתח נוגדן שיקשר לאינטרפרון. ובצורה כזאת ינמיך את התגובה הדלקתית האוטו-אימונית שאנחנו רואים בלופוס. כמו שאנחנו רואים פה, זה הרצפטור לאינטרפרון, התרופה שלנו בעצם חוסמת אותו, וכל הציטוקינים, כל האינטרפרונים בעצם לא מצליחים להיקשר לנוגדן ולהפעיל את התגובה הדלקתית. גם פה נעשו 3 מחקרים גדולים, מעל 1,000 מטופלות, שמחציתן קיבלו טיפול סטנדרטי, ומחציתן קיבלו טיפול סטנדרטי ותרופה ביולוגית. החוקרים והמטופלים כמובן לא יודעים מה הם מקבלים, וראו שהתרופה הייתה יעילה, גם הוריד הסיכון להתלקחות, גם אפשרה הפחתת סטרואידים יותר מהירה, וגם הראתה שיפור במדדי פעילות של לופוס. והיו לטיפול ב-2021. אז היתרונות, היא ניתנת רק באינפוזיה, היא לא נותנת לא דרך הפה ולא בזריקה ביתית, חייב להגיע לאשפוז יום בשביל לקבל אותה 1 לחודש. היא יעילה לאור, למפרקים, היא מאפשרת הפחתה של סטרואידים, מפחיתה התלקחויות, היא לא הוכחה עדיין לכליות או מעורבות חמורה אחרת, אבל זו תרופה צעירה יחסית, ואנחנו מקווים שבדרך בהמשך יתערה גם יעילות באתרים אחרים. היא יקרה, אבל היא בסל הבריאות, היא נכנסה ממש השנה, היא אסורה בהיריון, וכן רואים בה קצת יותר זיהומים נשימתיים, כמו הצטננויות, סינוזיטיס, וגם יותר שלווקת חוגרת, אז צריך לחשוב על זה בהקשר של טיפול מניעתי. לאיזה מטופלות התרופה טובה? למטופלות עם דלקת מפרקים, דלקת אורית, שלא הגיבו לטיפול מקובל, וחוסר יכולת להפסיק סטרואידים. יש עוד תרופה, אבל זו תרופה שאין לה אישור רשמי, בגלל שכאשר עשו את הניסויים לתרופה הזאת בלופוס, ראו שלא הצליחו להוכיח שהיא יעילה. זו תרופה שגם עובדת על תאי ה-B, והיא בעצם גורמת לסילוק של תאי ה-B למשך 6-9 חודשים. ולכן צריך לתת אותה לא באופן תחוף. לפעמים נותנים 2 מנות בהפרש של 2 שבועות, וזה יכול להספיק לשנה, 2 ואפילו יותר. למרות שהיא לא הוכחה, יש לה מקום טיפולי בחלק מהמקרים, בעיקר במקרים העמידים, גם בהנחיות הטיפוליות בלופוס, יש הנחיה לתת אותה בחלק מהמקרים, אז למרות שהיא לא הוכחה, יש לה מקום, ואנחנו לפעמים בחולות הנכונות משתמשים בה. אז לסיכום, ההבנה בעצם המעמיקה של המחלה
מאפשרת לנו לזהות מטרות טיפוליות ספציפיות ולפתח תרופות ספציפיות ולא תרופות כלליות. התרופות הביולוגיות החדשות בעצם לטיפול בלופוס, אחרי בעצם שנים של אנחנו רואים איזשהו חזרה גם להתעניינות וגם להצלחה של ניסויים. זה לא שלא ניסו לפני, ניסו הרבה תרופות שלא כל כך הצליחו להוכיח. זה פותח לנו בעצם רשת של אפשרויות טיפוליות חדשות, אפשר ליצור כל מיני שילובים תרופתיים עכשיו עם תרופה ביולוגית ותרופה שהיא לא ביולוגית, ואנחנו לאט לאט לומדים את זה גם בעצמנו ומקווים להגיע לתוצאות טובות יותר בהמשך. ויש עוד הרבה תרופות, גם ביולוגיות, גם לא ביולוגית, שהן בפיתוח כרגע בצינור, ואנחנו גם מקווים שיגיעו בשנים הקרובות ויאפשרו לנו בעצם לטפל בצורה יותר יעילה. זהו, תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה ערב טוב לכולם. זה הצעה האחרונה היום תתייחס לנושא של רפואה מונעת וזאבת, עם בעיקר דגש על הנושא של החשיבות של החיסונים. אנחנו שמענו עכשיו כמה הרצאות שהעידו על כך שיש שיפור משמעותי בטיפול במחלות רומת, בטיפול בזאבת באופן כללי, וזה מתבסס כמובן על שימוש גובר בטיפול בסטרואידים, תכשירים מונוסופרסיביים, תכשירים ביולוגיים שונים ומולקולות קטנות, אבל אין ספק שלצד השיפור בטיפול יש גם סיכון מוגבר לזיהומים, בעיקר בדרכי הנשימה ושלבקת חוגרת, אין כתוצאה מהמחלות עצמן ואין כתוצאה מהטיפולים התרופתיים. אם אנחנו מתייחסים ספציפית לחולי זאבת או חולי לופוס, אנחנו יודעים שיש ללא ספק סיכון מוגבר לשלבקת חוגרת גם בחולות לופוס צעירות, וגם קיים סיכון מוגבר ללא ספק לזיהומים פנומוקוקליים וכנראה גם לזיהומים ויראליים נוספים. וניתן למנוע חלק מן הזיהומים האלה על ידי חיסונים. יחד עם זאת, הכיסוי של החיסונים בארץ ובעולם הוא מאוד נמוך. אנחנו ערכנו עבודה יחד עם קופת חולים מכבי, ובדקנו כמה חולים בעצם קיבלו חיסונים לשפעת למשל, או לדלקת ריאות, ופה במודעה הזאת אתם יכולים לראות את הכיסוי של החיסונים בקרב חולי זאבת, ואתם יכולים לראות שבשנה הקודמת רק פחות כשליש מהחולים רק קיבלו חיסון לשפעת, כ-12% בלבד חיסון כנגד דלקת ריאות, וכ-2% בלבד כנגד שלבקת החוגרת, כלומר מדובר במספרים מאוד נמוכים. מה הסיבה לכך? ייתכן שיש איזשהו חשש בקרב החולים ובקרב הרופאים המטפלים מהתלקחות של המחלה האוטואימונית, כי אכן יש פה ושם דיווחים על כך שייתכן איזושהי התלקחות אחרי חיסונים מסוימים, אם כי ברוב המקרים זה לא מדווח, ויש איזשהו חשש שאולי קיימת תגובה חיסונית ירודה בקרב חולים שמקבלים בטיפולים אימונוסופרסיביים. אז מהם החיסונים המומלצים באופן כללי לאוכלוסייה מבוגרת? יש לנו חיסונים מוחלשים, כמו לחצבת למשל, שלבקת חוגרת, וחיסונים מומתים כמו שפעת ופטריות ואחרים. אני רוצה כרגע להביא בפניכם את ההמלצות שגובשו על ידי ועדה של האיגוד האירופאי, שהיה לי את הכבוד לעמוד בראשה, שבעצם מסכמת את מה שמומלץ באופן כללי לחולים במחלות טראומטיות, וכמובן אני אשים דגש על חולי זאבת. אז מהן העקרונות המנחים? ראשית כל, הרומטולוג הוא אחראי על התוכנית החיסונית, של החיסונים של החולה, וזה צריך להתבצע מדי שנה, וכך שאתם תבקשו מהרומטולוג שלכם המלצות לגבי איזה חיסונים כדאי לקבל, שפעת, דלקת ריאות, קורונה ואחרים. דבר שני, יש כמובן לשתף את המטופל בהחלטות הטיפוליות לגבי החיסונים, מה בעד, מה נגד, ועל ידי זה בעצם אולי אנחנו מקווים שזה יגביר את הכיסוי של החיסונים. יש להשתדל לחסן את המטופל כשהמחלה יציבה, רוב המחקרים נעשו כשהחולים היו יציבים ולא במחלה פעילה, למשל אם יש זאבת מאוד פעילה, זה לא נראה המצב המתאים לתת חיסונים, אלא כדאי לחכות שהמצב, שהמחלה תירגע. מומלץ באופן כללי, אם זה ניתן, לחסן את המטופלים לפני התחלת של טיפול מדכי חיסון, במיוחד זה נכון לגבי מינונים גבוהים של סטרואידים ומקטרה, שהוא טיפול להידרוביולוגיה שמוריד את הרמה של תאי בי ופוגע ביעילות של החיסונים באופן כללי. ויש באופן כללי להימנע ממתן חיסון חי מוחלש, להוציא חיסון לשלבקת חוגרת וחצבת, שעליהם יש נתוני בטיחות יחסית טובים גם תחת טיפולים אימונוסופרסיביים. לעומת זאת, אין שום חשש ממתן חיסון מומת תחת טיפולים אימונוסופרסיבי, וזה נבדק גם בזאבת וגם במחלות אחרות, וזה כמובן מתייחס לחיסון שפעת, דלקת ריאות, פילומה, טטנוס ואחרים. באופן כללי מומלץ
מדי שנה לקבל חיסון לשפעת, אנחנו ממליצים על החיסון המומת לשפעת, יש כבר מחקרים רבים שנעשו במחלות רבות, כולל זאבת שיראו שהחיסון הוא בסך הכל יעיל, גם במניעת סיבוכים של שפעת, וגם ביצירה של נוגדנים כנגד השפעת. מומלץ על חיסון לדלקת ריאות, היום התמעיל של החיסונים לדלקת ריאות שמומלץ הוא שילוב של חיסון שנקרא פרבנח 13, שהוא חיסון מצומד, וכעבור 8 שבועות הפנומובקס הוותיק יותר, והשילוב הזה כנראה נותן כיסוי טוב יותר כנגד הזנים השונים של דלקת ריאות, והוא מומלץ בהחלט לחולות לופוס, כי ידוע שבקרב חולות זאבת יש עלייה בזיהומים פנומוקוקליים שגורמים לדלקת ריאות, עם לפעמים סיבוכים של חדירה של החיידק לדם וסיבוכים נוספים. מומלץ לקבל חיסון לטטנוס בשעלת מדי 10 שנים, זה בדומה לאוכלוסייה הכללית, ולגבי שלווקת חוגרת. שלווקת חוגרת היא למעשה תופעה מאוד מציקה, שמתבטא בפריחה של פוכתית כואבת, שהיא למעשה ביטוי של התעוררות של חיסון הבבות, של וירוס הבבות הרוח, הווריצלה, שהמטופל למעשה חלה בילדות, הווירוס הזה נשאר בתרדמה בסביבי עצב שונים, ובמצב של דיכוש למערכת החיסונית, זה עלול להתעורר, וזה מתבטא בצורה של שלווקת חוגרת. אנחנו יודעים ללא צל של ספק שיש עלייה משמעותית בשלווקת חוגרת בקרב חולות זאבת, זה נמצא גם אצל חולות צעירות שמקבלות טיפולים אימונוסופרסיביים, והיום קיימים שני חיסונים כנגד השלווקת החוגרת, אחד הזוסטרווקס שהוא חיסון חי מוחלש, והשני הוא השינגריקס שהוא חיסון מומת. באופן כללי החיסון מומלץ לאוכלוסייה של מעל לגיל 50, אבל לגבי חולות לופוס רצוי לוודא האם החולות כן נחשפו לווריצלה בעבר, ואם הם כן נחשפו אנחנו ממליצים על החיסון עוד לפני גיל 50, אם כי זה דורש איזשהו אישור מיוחד של 29 ג' כדי לקבל את החיסון. באופן כללי החיסון המומת הוא המומלץ יותר, כי הוא פחות מסוכן, הוא לא חי מוחלש, אבל הוא לא כלול בסל, ועל כן זה מגביל את השימוש בו. איזה עוד חיסונים מולצים? חיסון לפפילומה וירוס, אנחנו יודעים שיש לא ספק עלייה בתחלואה של פפילומה וירוס בקרב חולות זאבת, וזה נקשר עם התפתחות של סרטן צוואר הרחם, ועל כן יש המלצה בגילאים מסוימים, עד גיל 26, מגיל ההתבגרות עד גיל 26, למתן חיסון פפילומה, כולל בחולות לופוס. חיסון לצאבת הוא מומלץ לאוכלוסייה שבסיכון, כמו למשל חולים שמתעדים לנסוע לאזורים אנדמיים בפטיטיס B, או עובדי רפואה, או בני זוג של נשאי פטיטיס B ועוד. חולים שמתכננים לנסוע לאזורים אטרופיים צריכים לקבל את החיסונים שמומלצים באופן כללי, למעט את החיסונים מהחיים מוחלשים, במיוחד זה נכון לגבי החיסון לקדחת צהובה, שהוא למעשה לא מומלץ תחת טיפול אימונוסופרסיבי. ושתי המלצות האחרונות הן מתייחסות בעיקר לחיסון של בני משפחה של חולים, כולל חולי זאבת, ובאופן כללי יש לעודד חיסונים של האוכלוסייה הבוגרת והאוכלוסייה של הילדים, מה שמומלץ למעשה על ידי משרד הבריאות, כשהשאיפה היא בעצם ליצור סביבה נטולת זיהומים עד כמה שזה ניתן, ולכן אנחנו מבינים את הסביבה של המדוקאי חיסון של חולי זאבת תקבל חיסון לשפעת, דלקת ריאות, אבעבועות רוח, חצבת וגם שלווקת חוגרת. החיסון היחיד שיש להימנע ממנו הוא החיסון המוחלש לפוליו, וניתן במקום זה לחסן את התינוקות בחיסון הפוליו המומת, ולעומת זאת, החיסון של הרטרווירוס, של הרוטווירוס, סליחה, שהוא חיסון כנגד שלשולים, שניתן לילדים קטנים עד גיל 4 חודשים, אמנם הוא חי מוחלש, אבל אין בעיה לתת אותו גם לתינוקות של אמאות עם זאבת, שמקבלות טיפול מדכי חיסון. וההמלצה האחרונה שקשורה של האיגוד האירופאי, מתייחס לחיסון של תינוקות, אמהות שמטופלות בטיפולים ביולוגיים, זה פחות רלוונטי לחולי זאבת, ולכן אני לא אחריף את הדיבור על הנושא הזה. כמובן שאי אפשר לתת הרצאה לחיסונים בלי להזכיר את החיסונים של נגד קורונה, כשלמעשה התחיל
המערכה של חיסון עמוני בארץ, אנחנו גם ערכנו מחקר מאוד גדול שכלל למעלה מ-100 חולות לופוס שקיבלו את החיסון לקורונה, וראינו שלמעשה חיסוני הרנה של פייזר הוא חיסון יחסית בטוח ומעורך תגובה חיסונית טובה אצל רוב חולי הזאבת. בינתיים פורסמו לא מעט עבודות בנושא הזה בארץ ובעולם, ובהחלט יש גם רג'יסטריז, מאגרי מידע שעוקבים אחרי הבטיחות של החיסונים בקרב חולות הזאבת, וזה נמצא בסך הכל בטוח. נראה שבסופו של דבר אצל רוב המטופלות זה לא מעורר את ההתעקות של המחלה. צריך רק להיות מודע לעובדה שמטופלות בטיפול שנקרא בקטרה, שכבר הזכרתי קודם, שהוא טיפול שמדכא את התאים, מסוג מסוים של תאים לבנים, יכול בסופו של דבר גם להפחית את התגובה החיסונית לקוביד-19, לחיסון לקוביד-19. אני רוצה להזכיר טיפול חיסון סביל שקיים היום, שהוא למעשה חיסון של חברת אסטרהזניקה, שהוא בסופו של דבר נוגדנים שניתנים למטופלים שלא מסוגלים לייצר נוגדנים על ידי החיסון, למשל, לקוביד-19, והיום שוב פעם, יכולות לופוס, למשל, שמקבלות מקטרה, יכולות לקבל את החיסון הסביל, וזה עשוי למנוע את ההדבקה בקוביד-19. ואחרון חביב, חשוב להדגיש שחולים, מי שחולה במחלה, מי שנדבק בקורונה, יש היום בחולות שמדוכאות חיסון, וזה כולל כמובן חולות זאבת, יש אפשרות למנוע מחלה קשה בזכות טיפולים אנטיווירליים, הפקסלוביד, מולנופיראביד, יש שני תכשירים פומים שניתנים בקופת חולים, ובעצם מונעים מחלה קשה. חשוב להיות מודע לזה ולפנות לרופא המשפחה במידה וחליתם בקורונה ואתה נחשב כמדוכא חיסון. אז בעצם עברתי איתכם על מה שהמלצות היום לחיסונים. כמו שאתם רואים, יש בהחלט תוכנית חיסונית מאוד סדורה לחולים רומטיים בכלל ולחולי זאבת בפרט. חשוב שתהיו מודעים לכך, חשוב שתייעצו עם רופא המשפחה והרומטולוג המטפל לגבי איזה חיסונים ממצים מדי שנה, וכמובן חשוב להתייחס ולקחת בחשבון את הטיפולים השונים שאתם מקבלים, את ההשפעה של החיסונים הקודמים, ועל ידי כך לייצר תוכנית חיסונים שמותמת לכל אחד. תודה רבה, אנחנו עכשיו פתוחים לשאלות, ונשמח כמובן לענות לכל מי שמעוניין לשאול. אז ערב טוב לכולם, שוב פעם. אז יש לנו באמת לא מעט שאלות ככה, אז אני אנסה ככה, ננסה לענות על כולם. אז ראשית כל, השאלה הראשונה שנשאלה היא שאלה של מטופלת שיש לה כנראה אנטילה חיובי, אבל היא התסמינית, אין הסימפטומים, והיא שואלת האם בכל אופן זאת התוויה להתחיל טיפול בפלקוניל לקראת הריון, או לקראת טיפולי ה-IVF, אולי טלי את רוצה לענות? כן. אז נוגדן אנטילה בדומה לנוגדן אנטירו, הוא נוגדן שבאמת נקשר להתפתחות של חסמי הולכה בילודים לאנשים שנושאות את הנוגדן הזה. עכשיו, הסיבוך הזה מופיע בערך ב2% מההריונות בנשים האלו, ובעיקרון הטיפול בפלקוניל באמת נמצא יעיל במניעת הישנות של הסיבוך הזה. זאת אומרת, בנשים שכבר שילד שלהם סבל מהסיבוך הזה, בהריון הבא, אם נותנים להם טיפול בפלקוניל, הסיכון יורד במידה מאוד משמעותית. הדבר הזה לא נבדק בנשים שידוע שיש להם נוגדן, אבל מעולם לא פיתחו את הסיבוך הזה, ולכן זה בעיקר עניין של גישה, של הגישה של הרומטולוג המטפל. יש רומטולוגים שיתנו כן לתת את הטיפול הזה בהריונות, למניעה ראשונית לנשים שנוסעות את הנוגדן, ויש רומטולוגים במקומות בעולם שבהם לא ייתנו טיפול בפלקוניל לנשים כאלו. עכשיו, הטיפול בפלקוניל כן צריך להתחיל בכל זאת בזמן יחסית מוקדם, כי לתרופה לוקח זמן לפעול, היא לא פועלת באופן מיידי, כך שאם מתחילים, עדיף להתחיל אותה בשלב מוקדם של הריון, בשליש הראשון. אוקיי, יש שאלה נוספת, אני רואה שפרופסור פרן הצטרפה אלינו עכשיו, אז יש תשובה, יש שאלה נוספת שמתייחסת לתעשיות באופן כללי, והאם הפרעה בתפקוד התעשיות יכול להיות חלק ממחלה רומטולוגית כלשהי, ואני מניחה גם זאבת, אז אולי דפנה, את רוצה להגיד כמה מילים? תודה רבה. שומעים אותי? כן.
אז ירידה בתסיות, יש הרבה סיבות לירידה בתסיות, אבל כשמדברים על מחלות אוטואימוניות, אז ירידה בתסיות מובאת מנוגדנים כנגד התסית, וזה בהחלט ביטוי אופייני ללופוס. אפשר לראות את זה גם במחלות אוטואימוניות אחרות, אבל שם זה פחות שכיח. אז יש שאלה נוספת, חולת, האם אחרי 5 שנים של מחלה ללא נפריטיס וללא חלבון, עדיין יש סיכוי שזה יופיע? אז אולי דפנה. לצערי כן, ולכן הדגשתי לכל אורך ההרצאה שחלק מהמעקב השיטתי אחרי חולים עם לופוס זה לעשות בדיקת שתן, כדי לעלות לזה בזמן. זה נכון שרוב המטופלים או המטופלות זה מופיע בשנים הראשונות, אבל זה גם יכול להופיע לאורך המעקב. שאלה נוספת זה, האם יכול להיות מטופלת, האם אפשר להבחין לופוס בחולה שיש לה תסמינים, כמו בריחת פרפר, נשירת שיער, נוקשות בידיים, סחרחורות וכו', אבל הבדיקות דם הן תקינות, למעשה, אנה שלילי וכו'. אז אולי דפנה עוד פעם, אחר כך אני אעבור לטליה, תדאגי, יש עוד שאלות בשבילך. תראו, אמרתי ואני אדגיש שלופוס מחכה הרבה מחלות אחרות, בגלל שהביטויים יכולים באמת בהרבה מערכות, אבל לא ניתן להעמיד הבחנה של לופוס בלי להוכיח שמדובר במחלה אוטואימונית, זאת אומרת שהגוף מייצר נוגדנים כנגד עצמו. אז לא ניתן להעמיד הבחנה של לופוס אם אין עדות למשהו אוטואימוני, לנוגדנים עצמיים. זה נכון שקשה להעמיד הבחנה לפעמים בהתחלה, וצריך באמת לצבור עוד נתונים, אבל אם אין עדות לנוגדנים עצמיים, לפחות לאנטי נוקלו אנטיבודי האנה, אי אפשר להעמיד אבחנה. שאלה לטלי, האם לגבי הטיפול הביולוגי, מתי מתחילים לבן אדם? זאת אומרת, באופן כללי, מתי מתחילים טיפול ביולוגי? אז כמו ששמענו, יש לנו כמה טיפולים ביולוגיים עכשיו, ואנחנו נוטים לתת את הטיפולים האלו, אחרי שהמטופל או המטופלת התנסו בדרך כלל בטיפולים אחרים, וראינו שאנחנו לא מצליחים להגיע להפוגה במחלה. עכשיו, הטיפולים ניתנים, התרופות הביולוגיות שמאושרות למחלה, ניתנות בדרך כלל לביטויים של פריחות, של דלקות במפרקים, לפעמים דלקות בקרומים, ואנחנו נותנים אותם אחרי שניסינו את התרופות שאני הצגתי קודם, שהן התרופות הקלאסיות, היותר ישנות. יש לנו גם טיפולים ביולוגיים שאנחנו שומרים גם למחלה קשה, לפעמים לדלקת בכליות, לפעמים מעורבות באיברים אחרים. שוב, זה ניתן בדרך כלל אחרי שניסינו טיפולים יותר מקובלים, טיפולים יותר רגילים, לא, טיפולים לא ביולוגיים. שאלה, כמה זמן אפשר לקחת סטרואידים? זה כמובן שאלה שאין עליה תשובה ברורה, אבל אולי את רוצה להגיד כמה מילים בכל אופן. כמו שציינתי והדגשתי גם במצגת, אז אנחנו משתדלים לצמצם את הטיפול בסטרואידים למינון הנמוך ביותר האפשרי ולמשך הקצר ביותר, בגלל שאנחנו מאוד מודעים, גם אנחנו וגם המטופלות מאוד מודעות לבעייתיות שיש בטיפול בסטרואידים. מצד שני, יש מטופלות ומטופלים שלאורך זמן כן יזדקקו לאיזשהו מינון קטן של סטרואידים כדי לשמור את המחלה בהפוגה. צריכים לזכור שגם המחלה עצמה גורמת נזק לאיברים לאורך זמן, ולכן במידה ואנחנו לא מצליחים להגיע להפוגה בלי טיפול בסטרואידים, אנחנו משתדלים לתת את המינון הקטן ביותר האפשרי, כמו שאמרתי, מתחת ל5 מיליגרם ליממה נחשב מינון שהוא סביר ומקובל, והנזק ממנו הוא יחסית נמוך. יש שאלה שמאוד מתחילה את המטופלות, ואנחנו נשאלות על זה ככה לעתים, פעולות שסובלות מסיור יתר בפנים, האם פעולה של אפילציה מותרת, לייזר, לייזר אינפרדום, וכל הטיפולים האלה, האם זה מומלץ לחולי לופוס, או האם זה אסור לחולי לופוס, מה דעתכן על הנושא? דפנה, את רוצה להגיד משהו? יש עם זה בעיה משום שהרבה מאוד מהטיפולים הנעשים במרכזים שהם לא רפואיים ובלי השכחה ואין לנו אז כלים להעריך באמת את השיטה שמשתמשים. יש טיפולים בלייזר באורך גל שמותר לעשות והמלצה ללכת למקומות שהם במסגרת רפואית. יש לא מעט כאלה שהם בסמוך או כחלק מבתי חולים ציבוריים. כן. השאלה הבאה היא מתייחסת לנושא של דיאטה, האם יש דיאטה שמותרת או שאסור, האם יש דברים שאסור לאכול בלופוס,
אני חושבת שאפשר, אולי אני אענה על זה, כי זה נוגע לרפואה מונעת, אז למעשה, אפשר להגיד שיש, למעשה אין באמת, לא דיאטה שמומלצת לחולי לופוס, אנחנו כמובן, כמובן ממליצים תמיד לשמור על דיאטה מאוזנת, על משקל נכון, ואנחנו יודעים שיש לפעמים ציבוכים מאוחרים של לופוס שקשורים את הרשת עורקים וכולי, אז צריך כמובן לשמור על דיאטה דל שומן וכולי וכן הלאה. היו דיווחים פעם על פאפה כגורם להתלקחות של לופוס, אני לא יודעת מי אוכל על פאפה, אז לכן זה נראה לי ככה קצת ככה מצות מן האצבע, אז בעצם אין משהו באמת ספציפי שצריך להימנע ממנו. יש עוד שאלה, האם אפשר להתחיל טיפול בבן ליסטה למספר חודשים שנים, ולהפסיק לתקופת הריון? אז בוודאי, אנחנו לפעמים עושים את זה, אנחנו, אם נדרש טיפול בליסטה או תרופה ביולוגית אחרת, אנחנו מתחילים את התרופה, ובמידה והמטופלת מגיעה להפוגה, ומולדת להיכנס להיריון, קודם כל כדי להיכנס להיריון, אנחנו מאוד ממליצים שהמחלה תהיה בהפוגה לפחות חצי שנה לפני הכניסה להיריון, ואם זה המצב, אנחנו מנסים להפסיק את התרופה הביולוגית, לדוגמה בנליסטה, מחכים לראות שהמחלה לא מתלקחת, ואז המטופלת יכולה להיכנס להיריון. יש שאלה נוספת, איך אפשר לבדוק אם יש דלקת בקרומים, ריאות, מוח, והאם יש בדיקות דם, אם הבדיקות דם לא מראות על סימנים של דלקת, האם בכל אופן זה שולל דלקת בקרומים? יש שאלה עוד חכמות. דפנה, אתה רוצה להתייחס? הדלקת בקרומים אי אפשר לפספס אותה כי היא פשוט כואבת. זה כאב בחזה, בנשימה עמוקה, זה כאב חד, קצת כמו דקירה של סכין. לא צריך בדיקות מעבדה בשביל להעמיד את ההבחנה, ובעצם התסמינים עצמם עוזרים לנו מאוד להעמיד את ההבחנה. כשיש מורבות במוח, התסמינים יכולים להיות הרבה יותר מורכבים ומגוונים, ולכן נורא חשוב להגיע לרומטולוג שיש איזושהי תסמין שמעלה חשד למורבות נוירולוגית, ובהתאם לזה עושים את הבדיקות המתאימות. זה נכון שבדרך כלל כשיש מחלה דלקתית פעילה, נראה עוד סימנים בבדיקות המעבדה, כמו שינויים בספירות הדם, עלייה בשקיעת הדם, אבל זה לא מספיק בשביל להעמיד את ההבחנה, ובעצם זה מבוסס על ההסתמנות הקלינית. שאלה נוספת, זה אם אפשר להשתלב עם שתי תרופות ביולוגיות? אז אני, זה לא מקובל לשלב בין שתי תרופות ביולוגיות, זה לא נבדק כרגע, בטח לא בתרופות שעומדות לרשותנו ללופוס כרגע, וכרגע אנחנו לא נוהגים לעשות לעשות שילוב כזה. ימים יגיד, אולי בעתיד ינסו, ונראה. יש קצת התרעמות בקרב השומעים לגבי זה שלא צוינו שמות של התרופות הביולוגיות בהרצאה, אז אולי בכל אופן בדיון אנחנו נוכל ככה להזכיר אותם, אז אולי ככה בכמה מילים, שוב, טלי, את רוצה להגיד כמה מילים, מה התרופות הביולוגיות שקיימות, את השמות שלהם, אני חושבת שאנחנו יכולים בפורום האינטימי הזה ככה לומר אותם. טוב, אז ציינו את השם של בנליסטה, כי נשאלנו, אז בנליסטה היא התרופה שהיא פועלת במנגלון של אנטי-בליס, כמו שצוין במצגת של דוקטור אלאלוף. התרופה השנייה נקראת ספנלו, היא פועלת במנגלון של בולמת לאינטרפרון, והתרופה השלישית שהיא לא מושה, היא לא בסל לטיפול בלופוס, היא תרופה שנקראת מבטרה או ריטוקסימאב, תרופה שפועלת כנגד תאי בי. כן, ושאלה בעצם, האם יש, מה עם תופעות הלוואי של המלבנליסטה? טוב, אפשר ככה. בשביל אינה בתופעות הלוואי, זו תופעה יחסית קלה, זה משהו שאתה להגיד, אבל אתה לא היית יכולה, רוצה לפרט עוד קצת. זה צוין כמובן גם במצגת, זו תרופה באמת יחסית מאוד נסבלת, היא ניתנת או בזריקת התורית או בעירוי, וכמו בכל תרופה שניתנת בצורה הזאת, יכולות להיות לפעמים תגובות באתר הזרקה, לעתים רחוקות אלרגיה לתרופה, הנטייה לזיהומים היא מאוד מאוד מינימלית, אנחנו לא רואים הרבה עלייה בזיהומים תחת התרופה הזאת, זו סך הכל תרופה מאוד בטוחה, ואנשים סובלים אותה היטב. יש שאלה, האם טיפול פלקוני יכול לגרום לזה שלכך שהאנה יהפוך לשלולי? שאלה מצוינת, אז ברוב, זה לא אמור, זה לא קורה ברוב המקרים. לפעמים ה-ANA באמת הופך לשלילי,
עם השנים, ויש חולות לופוס שהיה להם נוגדן ה-ANA בהתחלה, ובמהלך הזמן, אני לא יודעת לומר אם זה כי הם לקחו את הפלקוניל כמו שצריך, או לא, אבל ה-ANA הזה נעלם. זה, לפעמים זה קשור במחלה שהיא ברמיסיה, אבל לא תמיד. המחלה עדיין יכולה להתלקח גם כשה-ANA לא שם. ושאלה מעניינת, האם חייבים לקחת אימורן עם בנליסטה? זה לא רוב שלא, אבל אולי אתם רוצים. האם חייבים לקחת אימורן עם בנליסטה? אני אענה על זה. לא חייבים לקחת אימורן. לא, אני מעניין מי חושב על השאלה הזאת. השילוב של תרופות סינתטיות כמו אימורן, עם טיפול ביולוגי, הוא כן שילוב שנהוג במחלות רומטיות אחרות, בעיקר דלקת מפרקים שגרונית, כי במחלה הזאת השילוב הזה הוכח כיותר יעיל מאשר כל תרופה בנפרד. אבל בלופוס זה לא הוכח, ואנחנו לא, בהרבה מקרים אנחנו לא מרגישים חובה לתת את שתי התרופות יחד. הטיפול בפקלוניל הוא טיפול שאמור ללוות את החולה או החולה לאורך כל שנות המחלה, ולכן הוא תמיד ינתן גם כשהמטופל מקבל איזושהי תרופה ביולוגית, אבל אם הוא רד, לא, לא חייבים לקחת אותם ביחד. אולי נסיים עם השאלה האחרונה שמתייחסת לחיסונים, סוף סוף שאלה לחיסונים, אז זאת שאלה שמתייחסת לפוליו, ודווקא זאת הזדמנות, כי באמת, אני אגיד כמה מילים לנושא הזה של החיסון לפוליו, בעצם אתם אולי חלק מכן, האימהות הצעירות שלכם ילדים, או ילדים לא כל כך צעירים אולי, קיבלו הודעה מקופת חולים על כך שצריך להשלים את החיסון פוליו של הילדים. למעשה, יש שני חיסוני פוליו, יש חיסון חי מוחלש וחיסון מומת. עד לא מזמן, עד 2013 בעצם, מ-2005 עד 2013, התוכנית החיסונים הכללה רק חיסונים מומתים, כי חשבו שבעצם כבר הפוליו בעצם הלך מאיתנו, ושהחיסון המומת הוא מספיק. אבל אז ב-2013 התגלו בביוב של, בדרום הארץ, וירוס של פוליו, והוחלט שבעצם צריך להשלים את תוכנית החיסונים ברמה של חסינות העדר, וכן להחזיר את החיסון חי מוחלש של הפוליו בנוסף לחיסון המומת, בתוכנית החיסונים של רוב הילדים. וחלק מן הילדים, מן 2015-2016, לא קיבלו את החיסון חי מוחלש, ונקראו בעצם להשלים מנה אחת, ועכשיו הם נקראים להשלים מנה שנייה, כי היה מקרה נוסף של פוליו באזור ירושלים. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שכמו שציינתי בהצעה שלי, שבעצם אולי החיסון היחיד שלא יכולים לקחת בסביבה של מדוכי חיסון, או חיסון של הפוליו החי מוחלש, וזה עדיין תקף, כי בסופו של דבר המטרה של מתן החיסון החי מוחלש הוא לשפר את חיסון העדר, לא לשפר את החיסונות של הפרט. החיסון המומת בהחלט מספיק להגן על הילדים מפני פוליו, ואפשר שהחולים שלנו בעצם לא יתרמו לחסינות העדר, או שהילדים של החולים שלנו לא יתרמו לחסינות העדר, יש כל שאר האוכלוסייה בשביל זה, ולכן עדיין ההמלצה להימנע מחיסון חי מוחלש בילדים בסביבה של הורים שמדוכי החיסון באופן משמעותי, אז היא בהחלט תקפה. אז לכן בגדול צריך להימנע, ככה אפשר להגיד כמובן שכל מקרה לגופו, אבל באופן כללי. אני חושבת שבזה אנחנו נסיים, אני רוצה מאוד להודות שוב פעם לדוקטור אביתר, לפרופסור פרן, לדוקטור אלאלוף על ההרצאות המצוינות, אני רוצה להודות לענבר על ההזדמנות, באמת שניתן למכון הרומטולוגי להציג את הנושא הזה של זאבת, אני רוצה להודות לג'ס קיי וליאס חזניקה על החסות, ויורי על הארגון, ותודה רבה, ושיהיה לכם ערב טוב. ערב טוב, תודה. תודה רבה.